שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב וגם באתר שלנו, ולפני כל דבר אחר אציג את איציק בריק, האלוף איציק בריק, שלום לך. אנחנו היום בתוכנית האקטואליה של התוכנית הביטחונית, נדון בגדה, נדון ביהודה ושומרון, האם המצב שם בלתי נשלט. אבל לפני כן, קודם לכן, אנחנו צריכים להתפרנס, והתוכנית הזו היא בחסות חברת באמונה, שמציעה לכם אפיק השקעה אטרקטיבי במסלול משקיעים באמונה. השקעה בנדלן, אבל מבלי לרכוש דירה, תוכלו למצוא עוד פרטים בלינק שמצורף לכתבה הזו. ועכשיו איציק בריק. שאלה פשוטה, ביהודה ושומרון, איבדנו שליטה? אבו מאזן איבד משילות. היות והוא עשה את העבודה בשבילנו, אז במובן מסוים אנחנו איבדנו שליטה. מה שאנחנו עושים עם המעצרים של חוליות כאלה ואחרות, לדעתי זה טיפה בים. 1,500 איש עד הנה, כן. זה טיפה בים? זה טיפה בים מול מה שיכול להתפרץ בהמשך. אתה צריך להבין שיש להם מה שנקרא תנזים. זה צבא הפתח. 1995, ערפאת בונה אותו. זה צבא שלא משדר חיובי למדינת ישראל. זה צבא שמתחיל להיות מעורב בתוך מה שקורה היום ביהודה ושומרון. זה צבא שמושפע גם מהחמאס. צבא של עשרות אלפי אנשים ולוחמים עם נשק בידם. זה לא חוליה פה, זה לא חוליה שם. באובדן משל... צבא מאורגן עם רמת פיקוד. מאורגן, מאורגן. וברגע שהמשולות הזאת מתפוררת, ואני כל פעם שואל את עצמי איך בני גנץ, ממש מבקש, הייתי מתחנן מאבו מאזן שיקח את המשולות לידיים. אבו מאזן או לא רוצה, או לא יכול, הוא איבד שליטה, ואתה צריך לקחת את הדברים לידיים. עד עכשיו יהיה לך יכולת לקבל תשובות מהאויב שלך, אבל עכשיו אתה צריך להתמודד עם האויב הזה. ואתה לא יכול לבקש דבר שאתה לא יכול לקבל. עכשיו, אם תתפרץ המאומה הגדולה של התנזים, של עשרות אלפים, עם יריות, צירים, יישובים, יהודים, צהל יצטרך להכניס כוחות מאוד גדולים פנימה. דרך אגב, זה יכול אז להעביר את כל האזור. מיד זה יכול להביא את הבדואים והערבים הקיצוניים במדינת ישראל. מה שהיה בשומר החומות זה יהיה סיפור קטן לעומת מה שיקרה. עד היום לא התחילו להקים את המשמר הלאומי שצריך להגן על האנשים בבתים. דבר שני, זה יכול להביא לאימות עם החמאס, עם הג'יהאד בעזה, ודבר שני... ועם החיזבאללה. עם החיזבאללה. והנה, אתה נמצא במלחמה רב-אזורית, מבלי שאתה מוכן אליה. אתה מרבה לדבר על התנזים, ונדמה לי, על כל פנים לא בדקתי את זה, יסודית שאתה היחידי, ואני כבר שנים לא שמעתי על התנזים, עד שהתחלתי לשמוע אותך. תגיד לי, ואתה מדבר על צבא. איך זה שזה מתחת לרדאר, כל הסיפור של התנזים? לצערי, הצבא לא מתייחס לאיום היחוס כפי שהוא באמת. ואמרתי את זה כבר. הצבא בונה צבא עם גודל מסוים. הוא מחליט מהו איום היחוס שלו, לא האמיתי. תסביר את המונח הזה. איום היחוס זה מה שסביר שיקרה במלחמה הבאה. נניח, אומרים, מצרים בשלום, אנחנו מוצאים אותה. אלוהים ישמור אם היא תשנה את הכיוון, אבל היא בחוץ, לא לוקחים אותה, זה סיכון מחושב. זה לא באיום היחוס. האיום היחוס זה דבר שהסבירות היא מאוד גדולה שזה יקרה. ובכן. בנושא הזה, סבירות מאוד גדולה במלחמה הרב-זירית הבאה, שיכנסו לתמונה החיזבאללה, הסורים, המיליציות הפרו-איראניות וחלק מהסורים, הנושא של החמאס והג'יהאד, ועוד שני זירות, אחד יהודה ושומרון, ובתוך ליבת ישראל הפרעות. עכשיו, היות והצבא קטן בגודל של זירה וחצי, אני קורא זירה אחת לנסות להתקיף, זירה אחת להגן, אין לו את הכוחות להתמודד עם חמש זירות. עכשיו, לכן לא מכניסים אותה לאיום היחוס. לא מדברים על יהודה ושומרון כאיום, מהסיבה שאז ישאלו... אבל ביהודה ושומרון כרגע מתקיים מבצע כבר כמה זמן? חודשיים המבצע של המעצרים ושל פירוק החוליות השונות? כן, בערך, כן. ואתה אומר שזה חשוב, אבל לא מי יודע מה, זה לא משנה את המשחק עצמו. הוא חשוב למצב הנכון עכשיו, אבל הוא יהיה פסיק קטן ברגע שתהיה התפרצות כוללת של התנזים, ועל זה לא מדברים, כי לא רוצים להפחיד את הקהל. הם לא סופרים את זה כאיום יחוס, הם לא בנו את הצבא להתמודד עם זה. הצבא נבנה מול החיזבאללה והחמאס, לא נבנה מול הפרעות של היהודה. ואז הם, היות והם לא בנו את הצבא לזה, הם לא אומרים שזה קיים, נקודה. תסביר לי בטובך איך אין למשל מבצע של חלוקת נשק לתושבים היהודיים ביהודה ושומרון. שאלה אחת, אתה אמרת לי לא פעם שאין להם נשק ממשי, יש להם בודדים פה ושם, נכון, אבל לא... כיתות אבל לא, אבל לא מסיבי, נכון. נכון? שאלה אחת. שאלה שנייה, אחרי ששומעים את הדברים וקוראים בתקשורת או כתבים שונים,
איך לא מתעוררת זעקה פנימית בתוך הצבא לנוכח מה שמתרחש, לא צפוי בעתיד, עכשיו זה מתרחש, ההתעוררות היא עכשיו. קודם כל נשק. עד לא מזמן אספו נשק מגבול הצפון מהאנשים. מהתושבים? מהתושבים. מהיהודים? כן, למה? כגונבים. הגנבות שלא מסוגלים לשמור על הנשק, וזה גם כן פרשה שיצר לטפל בה, מביאה אותם לקחת את הנשק ולא לנסור נשק. אותו דבר לא נותנים ביהודה ושומרון, החשש שיגנבו. זאת אומרת, הם תסכים עם העכשיו, עם הגניבה, ועם לא הפתרון למלחמה. ראייה קצרת מועד, תפיסה מקומית, חוסר חזון. יש בעיה של גניבות נשק, רק עכשיו פרצו לבסיס, אם אני לא טועה, של ארטילריה, וגנבו 3 נשקים מקורס סמלים שישנו, נרדמו, בדואים נכנסים לתוך המעל שלהם, לוקחים להם את הנשקים והולכים. אתה רוצה להגיד לי שבלילה נכנסו לתוך מחנה צבאי, גנבו מתוך המעלים נשק ומחו. כן, לקחו את הנשק, אלה ישנו, לא שמרו, לא שמרו על הבסיס, לא שמרו אותם על המעל, כולם ישנים. חוסר משמעת בכל תחום ועניין. אם אתה רוצה שלא גנבו לך נשק, תתחיל להיות ממושמע. תהיה צבא ולא מיליציה. וזאת הבעיה המרכזית. אז היות והם מיליציה ולא צבא, וגונבים להם נשק, אז במקום לעשות צבא עם משמעת, שלא יגנבו נשק, אז לוקחים את הנשק שלא יגנבו אותו, ולא מטפלים בראייה הכוללת של מה יהיה במלחמה. יציג בריג, אתה אמרת דבר ככה נפלט לך, ואני רוצה לשים עליו ספוט. אתה בעצם אומר שצהל הפך להיות מיליציות ולא צבא מאורגן בממושמע ומסודר? חד וחלק. היום אין... משפט היום אני בנומה. אגיד לך, אין ניהול, אני אגיד לך איך זה עובד. אין היום מנהל צבא. אתה ראית פעם חברה שמחזיקה מאות אלפי... לא. מאות אלפי אנשים. תקשיב טוב, מאות אלפי אנשים. יש לה תשתיות, אמצעי לחימה, במיליארדי דולרים. ואין מנכ״ל, אין דבר כזה. אין מי שמנהל את הצבא. תשאל אותי איך זה יכול להיות. רמטכ״ל מביא סגן רמטכ״ל. אז סגני רמטכ״ל רואים את עצמם כמועמדים לרמטכ״ל. הם הכי הרבה שנתיים בתפקיד ומתחלפים. עד שאתה בונה את הראייה של הניהול, של האינטגרציה בין הגופים, בין המטכ״ל לאלופים, עוברות שנתיים. אתה עוזב, אבל הבעיה היא יותר חמורה. הם גם לא בונים את זה כשהם מגיעים. הם רוצים להיות רמטכ״לים. אז הם בשיח האסטרטגי. ואז אין להם זמן לעסוק בניהול. ובמילים אחרות, מה שאתה אומר, הצבא... שסגני הרמטכ״ל אינם עובדים בצבא, אלא עובדים בקידום עצמם להיות רמטכ״לים. לא, לא, לא. ברגע שהגדרת אותם ככאלה שמיועדים לרמטכ״לים, הם צריכים ללמוד מה זה להיות רמטכ״ל. וזה מה שהם עושים בשנתיים בעיקר, ולא מנהלים את הצבא. הכל נופל בין הכיסאות. בין אגפי המטה הכללי, בין האלופים, בין המאמן, שזה מה זה, בין המתפקד, הכל נופל. עכשיו, לזה תצטרף תרבות ארגונית נוראה ואיומה, של חוסר משמעת, של חוסר בקרה ומעקב, של חוסר טיפול בביקורות, של דיווח לא אמת, של חוסר יכולת לבצע את תוכניות העבודה בגלל שאין אנשים. אתה רואה שזה דבר שמתפורר, ואני אומר לך... ההתפוררות הזאת מתקיימת ביהודה ושומרון, חרף המבצע שהצבא נמצא בו כבר חודשיים? תראה, אני לא לוקח את זה כזירה, אני מדבר בצבא כולל. מה שקורה ביהודה ושומרון, החיילים שלנו דרך אגב, במקום להתאמן, נמצאים רוב החודשים בתעסוקות. ונכנסים לבתים ועוצרים... בתעסוקות ביהודה ושומרון. ביהודה ושומרון, והולכים להגן על יישובים, נקודה. במקום, אם אתה שואל אותי, היה צריך לקחת מתוך הסך הכל שמתגייס קבוצה גדולה הרבה יותר להפוך אותה למגבניקים, שילמדו להיות שוטרים, ולתת לחיילים שלנו להתאמן. אתה ככה היום, אלה שגמרו אימון מתקדם, יושבים כבר חודשים על הגדר, בפרצות שעוברים עברו המחבלים, בשביל למנוע, ולא מתאמנים. ואני מקבל את השדרים שלהם, לא רוצים להיות בקרבי, לא רוצים להיות לוחמים, לקחו אותנו, במקום לתת לנו עכשיו אימונים ולהיות במבצעים, שמו אותם בגדר, אתה תסתכל איך הם יושבים, כיסאות, אוהל, גזייה, מול פתח של פריצה, וככה חודשים. נו, אני שואל אותך, זה לא צבא, אני שואל אותך, זה לא צבא כיפי, תגיד לי. זה, אבל הם כותבים ואומרים, אנחנו איבדנו את האימון בצבא. לפני שנסגור את הפרק שלנו היום, באופן פרקטי, מה צריך עכשיו לעשות ביהודה ושומרון לנוכח העלייה, נדמה לי, המאוד דרמטית בכמות הניסיונות לפיגועים כל הזמן? וגם יש לי תחושה, אני מבחוץ שומע אותך ואתכם, את החברים שלך, יש לי תחושה שאנחנו בדרך לאיזשהו פיצוץ גדול. האם זה נכון? תראה, אם התהליך ימשיך, זה פיצוץ. איך אפשר למנוע? זו שאלה כבר מאוד... מה זה הפיצוץ? לפני למנוע, מה זה הפיצוץ? הפיצוץ זה כניסת התנזים 10,000 לתוך התמונה. זה כבר מלחמה.
ושם צהל צריך להיכנס בגדול. מלחמה או אינטיפאדה? איך אתה מכנה זאת? תשמע, זה מלחמה. או זה אותו הדבר? זה אותו דבר, משום שבאינטיפאדה השנייה, כל כמעט הצבא הסדיר נכנס למה שנקרא מגן, חומת מגן, בשביל להדביר את זה. כל הצבא? רוב הצבא הסדיר היה שם בפנים, בשביל למגר את ההסתוללות שהייתה שם. עכשיו, זה הרבה יותר מסובך, כי הם הרבה יותר אנשים, עברו שנים מאז, 20 שנה, והתנזים גדל בנפח. כן, אוקיי. עכשיו, אז מה עושים? קודם כל, שאלה של מה עושים הייתה צריך לדעת מה עשינו עד עכשיו. איך התכוננו לזה? טוב, לא עשינו. מה צריך לעשות? היום לצהל יש בעיה. אנחנו מדברים על יהודה ושומרון, נכון? יהודה ושומרון. כניסה מסיבית של כל צהל לתוך המערכת, כמו שעשינו בחומת מגן, יכולה להביא לפיצוץ אזורי. משום שזה מתחיל שם התקדשות, יורים, אבדות, הרוגים, גם לנו, גם להם, זה יכול להעביר את כל האזור, כמו שאמרתי לך קודם. ואז צריך לבחור, לדעתי, מטרה יותר קטנה, לא ללכת על הכל. רק ג'נין, רק למשל, לקחת... אז זה עושים עכשיו. כן. אבל עושים את זה, לא? תקשיב, עושים את זה בכניסות בלילה, עוצרים חשודים, פה ושם מתפתחת אש, לא לזאת הכוונה. זה כמו שעשו בחומת מגן, זה סריקות מבית לבית, איסוף נשק, תפיסה של כל מי שמשתתף, יש להם אלפים שם, עשרות אלפים בג'נין שמתעסקים בדברים. וללוך עכשיו, ולנסות לבודד את כל השאר מהסיפור, על מנת שלא יהיה כאן התפרצות כוללת, גם זה יכול להעביר את זה, אבל זה הדבר היחידי שאני רואה היום, שיכול לעשות נגודתית. אם אני צריך לקדד את דבריך, אתה אומר שבלי כניסה הרבה יותר מסיבית מאשר היום בלילות לתוך שתי הערים הללו, כן. וממש מעין המבצע שהיה קודם לכן, כמה? 15 שנים עברו מאז, נכון? 2002. אוקיי. אם אתה זוכר, זה כבר 20 שנה. 20 שנה, בסדר. 5 שנים, מה הם בסופו של דבר. כן. אתה אומר שבלי זה, זה לא ייגמר, מה שקורה כרגע. נכון, אלא אם כן הנס יקרה, ופתאום יש שקט. טוב, אין ניסים. אני בא ואומר, במצב של האסקלציה של היום, לא תהיה ברירה ללכת ברמה הזו, לבחור את המקום, לא את הכל, ולכבוד ולהתפלל שזה לא ינפץ את כל השקט. אחרון, אחרון, חביב, האיש הזה, שמאחוריך, שאתה מכיר אותו, דומני גם אישית, לא פגשת בו גם אישית? לא, לא פגשת. לא פגשת אותו, אוקיי. הוא עוד יכול לעשות משהו בחייו או שהוא בעצם גמור, ואנחנו, סומה עלינו להתעסק עם המצב הביטחוני שלנו ויותר לא לסמוך על השירותים שהוא נתן לנו במשך שנים. הוא לא יכול לדעתי לחזור. אבל הוא נתן לנו שירותים. כן, הוא נתן ועשה את זה לא רע בכלל. לדעתי הוא איבד את זה, הוא כבר לא יכול לחזור לעצמו. כי הוא איבד את כוחו. הוא מאוד מבוגר, הוא איבד שליטה, הוא איבד את כוחו, גם לא כל כך רוצה. הרצון שבני גנץ להחזיר אותו, למשול, נראה לי... איך אתה יכול להסביר את זה? את בני גנץ? זה ניתוק. אין לי מה להגיד. אתה אומר על בני גנץ. כן. בני גנץ. כן, חוסר הבנה של מה שקורה בשטח. מה אתה מדבר? שר ביטחון לא קורא את כל מה שאתה קורא? שאין לו תשובות, כי הוא לא בנה תשובות, אז הוא בורח אל העבר. כמו בכל דבר ועניין. ולא בונה תהליך שייתן תשובות. במקום להתחיל להתחנן אליו שיחזור ויקח משילות, שהרי זה תפיסה של עוצמה, של חוזקה. כמו שאמרתי, ללכת ולהגיד, הנה, אם אתם לא, אז אנחנו נעשה את זה. רפיסות קוראים לזה בעברית, רפיסות. מה אתה מתחנן? שתעלה לנו במחיר כבד בהמשך הדרך. כן, ועוד איך. תראה, זה לא רק פה, בכל דבר ועניין, ככה הם מתנהלים. הכל זה עכשיו, מחפשים איזה פתרונות רגעיים ולא מסתכלים על האחר כך. נקודה. האלוף יצחק בריק, שוב, אני מודה לך, ועוד שואלים אותי באוזנית אם סיימנו, כן, סיימנו להיום. ואני מתאווה לגלות לך סוד מה אני מתאווה, שבסוף הסדרה הביטחונית שלנו על מחדלי הביטחון, נעשה פרק אחד עם אופטימיות, אם יש. לא יכול להיות שלך, האלוף יצחק בריק, איש מאותר בצהל, לא יכול להיות שאין לך גם אני כן. אני הצגתי... עם התבוננות אופטימית בדברים או תקוות. אז אני אגיד לך, אני לא, הצג... לא, תשאיר את זה לפרק אחר. אבל במשפט, יש לנו דוח שיש בו מסקנות והמלצות. אם יבצעו את ההמלצות שלנו, אז יהיה אופטימי. של הדוח שאנחנו עוד לא הגענו אליו. לא הגענו אליו. אם יבצעו את ההמלצות, אני אופטימי, אבל זה בתנאי שהמלחמה תחכה ולא תפרוץ לפני שאנחנו נשיג את זה. אז אני רוצה לחדד את מה שאמרת עכשיו, שיש בידך דוח שאתה וחבורה של קצינים בכירים... לא קצינים, מומחים, תחומים, בכל התחומים, גם אזרחים. בכל התחומים של הביטחון, הוצאנו דוח של 80 עמודים עם המלצות, כולם קיבלו את זה מראש הממשלה, ומה אתה כולל כוכבי, אימץ את זה, אם לא יבצעו את זה, היחידי שלא עניין אותו עד עכשיו זה סגן הרמטכ״ל שעומד להיות רמטכ״ל. הוא היחידי שלא קרא לנו, לא שאל אותנו שאלות. הוא הכל יודע כנראה, אני מקווה שהוא יום אחד יגיד שהגיע הזמן שהוא ישמע. זהו. נקודה. להזכירך,
אתה הבטחת לי שאני אראה את הדוח הזה, לפחות מה שמותר לי לקרוא מנג'ר. מותר לך, תעביר לי את המייל שלך, אתה שוכח להעביר את המייל. אוקיי, היום אני אעביר את המייל. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם. הייתם בתוכנית הביטחונית עם האלוף יצחק בריק, עוד תוכנית עם יצחק בריק, ואני מקווה שתחזרו ותהיו איתנו בהמשך. תודה לכם, שלום ולהתראות.